היי רן, אז טוב, מה המחירים? בוא נדבר קודם כל על מחירים. כן, אז מחירי הכרטיסים, תשמע, אנחנו מדברים על מחירים שהם לא שווה, לא שווים לכל כיס. לגמר האירוויזיון שבו ישראל תשתתף, זה חשוב לומר. המחיר המינימלי לגמר האירוויזיון זה 1,150 שקלים. וואו. זה המינימום, כדי לראות את גמר האירוויזיון. לראות איזה מרחק של קילומטר. זה תלוי. והמושבים ברמה השנייה, שזה קצת יותר טובים, שזה 1,350 שקלים, עמידה בגולדן רינג לעמוד. האירוויזיון זה משדר מאוד מאוד ארוך. בגולדן רינג זה 1,500 שקלים. המושבים פריים, כן, זה קצת יותר קרוב מהגולדן רינג. בישראל מסבירים שהמחירים הם בגלל ההבטחה הגדולה שדרושה כדי להבטיח את האירוויזיון, ומרמתי לכם להנחתה כלשהי. בוודאי, כי עודד אברהם, שהוא גרופי של האירוויזיון, איתנו בסקייפ. שלום עודד. שלום, בוקר טוב, בוקר מבאס. או, ענית לי כבר על השאלה הבאה, מה שנקרא. דבר איתי על המספרים האלה, עד כמה זה באמת הורס לך את החוויה? זה לגמרי, זה לא מאפשר לי בכלל להתקרב לאזור. אני רוצה רק לומר שהמחירים שאני מכיר, לדוגמה, המחיר של הגמר באירוויזיון בשוודיה עלה סדר גודל של 500 שקלים. אז העומדן הוא לחלוטין מופרך. זה לא מאפשר לחובבים, ואני מנהל את קבוצת החובבים של אירוויזיון IL בפייסבוק. מהבוקר כמה הודעות, כמה אכזבה. אנשים שעוקבים כל השנה אחרי האירוויזיון, רק חיכינו שזה יגיע אלינו בזכות נטע שאנחנו רואים עכשיו שאנחנו מתים עליה, כפר עליה, שהביאה לנו את האירוויזיון לישראל. אנחנו לא נוכל לראות אותו. כן, אבל עודד, אתה יודע, כמוך יש, אני מניחה, המון, וגם מרחבי העולם שיגיעו לישראל, לא כולם יכולים להיכנס, צריך לעשות איזשהו רף. כן, אם היית אומרת שהמחיר הוא סביר, אבל כמות הכרטיסים היא נמוכה, כי מסיבות כאלה ואחרות של גודל האולם, הייתי מבין. אני חושב שגם אבל זאת הסיבה, עודד, גודל האולם, זה הסיפור, בגלל זה יש כל כך מעט מחירים, ובגלל זה גם מחירים מאוד יקרים. מעט כרטיסים, מחיר גבוה, יצא ובדוש. תשמע, חובבים בעולם עוד לא התעוררו לשמוע את החדשות האלה, אני בטוח שהם הולכים להגיב בצורה קטסטרופלית. היו יכולים לנסות להשיג אולי ספונסר, אני לא מבין בדברים האלה, אני חובב אירוויזיון, לא יותר מזה. אבל עודד, תן לי רגע את הכותרת שלך לעניין הזה. שוחטים אתכם במחיר, שודדים אתכם, איך אתה מרגיש? תן לי משהו שאני אוכל לעשות עם זה, שלהבין את התחושה, את התחושה. בסה, אני לא רוצה להשתמש במילים כמו שודדים. בוא, יש להם את השיקולים שלהם, הבטחה, מיקום, הכל בסדר. בשבילנו זה אכזבה מטורפת, אני בטוח בשביל החובבים ברחבי העולם. אני מאוד מקווה שלא יבטלו את ההגעה שלהם לישראל, ושזה יהיה אירוע הכי כיפי והכי גדול שאנחנו יכולים להרשות. צריך לזכור שגם באירופה, כההבדלים, אתה יודע, בגודל של האולם, וזה לא 200 אלף איש נכנסים. החוויה של האירוויזיון זה לבוא לישראל, אל תחבו אותנו, יש אירוויזיון. לא, יש באירוע בתל אביב, זה יקר, נכון. רגע, עודד, אתה חושב שפחות אנשים יגיעו לישראל בגלל המחירים? אני חושש מזה, אם לוקחים את המחירים של האולם ו-Airbnb או מלון וטיסה וכל הדברים האלה שאנחנו גם רואים שזה חבילות יקרות, יש לי תחושה שהולכת להיות פה בעיה. טוב, תשמע דון, נאחל הצלחה לכולם, בטח בהשגת הכרטיסים, סליחה, עודד, אני בטוח אגב שאנשים בסוף ייכנסו לתוך מין מאבק הזה על כרטיסים, כי זה חד פעמי האירוע הזה, אבל אני מבין את הבאסה שלך, אז תודה רבה שדיברת איתנו. שכולן נהנה בהצלחה. בוודאי, עודד אברהם שהוא גרופי גדול של האירוויזיון.